נחמד, אפילו לא בא לי לחזור אליהם. לא, אני אחזור. יש לנו מלא אורחים, כולם מאמינים. חלק מכירים את השירים יותר טוב, חלק פחות. נעבוד איתכם. מה שאנחנו צריכים מכן זה, היום אין לחות, אמרו ברדיו. אז פשוט, זה יום נהדר. במיוחד אלה בשורות הרחוקות, תנו לראות אותם, גדי, תן לראות אותם. שירי מזג האוויר הביאו אותי לחשוב שמלבדם אני עצוב גם בגלל לב ליד הבית של הביתי סלם רחוק אני יודע מה שמותו משתנה